שאתם ממש צמאים, שתו לא, מים. לא, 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 מה פתאום? אתה לא מכיר KCL? מותג החדש? המים של KCL. צמאים? רק את המים של KCL. אנחנו נמצאים פה באתונה ואנחנו עושים פה מבחן מים אקראי לאיזה תייר פה מישראל. כיסינו לו את העיניים והוא צריך לטעום מהמים שיש. בבקשה תטעם. איזה בקבוק? תתחיל עם הבקבוק הזה. יפה. איכס! מה זה? יח מגעיל. עכשיו תיקח את הבקבוק הזה. איך המים? וואו, מה זה הדבר? מה זה? מה זה, שמפניה? לא, לא, אלה מים של KCL. בתיאבון לכולם, אני הולך למצוא לי משהו לשתות, איזה בקבוק מים. בואו נראה מה יש פה. או, הבקבוק של KCL, האחרון שנשאר. וואו. What do you drink? Water. Which? Only TCL. Great, thank you. אהבתם את המותג שלנו? עכשיו באריזות גדולות. היי אורצ'וק, מה את עושה? אני שונה רק כבר של KCL. היי, what is it? This is from KCL for you. From KCL, thank you. דוד, לאן אתה הולך? זהו, חוזרים הביתה. לאן אתה טס? חזרה הביתה, לישראל. עם איזה חברת תעופה? יש רק חברה אחת שאני טס איתה. KCL. Airlines. Airlines.